אלי אקספרס זה המקום שתקנה בוחרה. יש לי משהו לומר לקלרה, בננה. יש לי סנדוויץ' מלא חמוצים, צים נורא נורא מגרד לי באוזן. קניתי גרביים באלי אקספרס, המקום שקונים בסוטקייס. אז בואו איתי ופיתחו את הקרום, רון אומרים זה חרום, זה אלי אקספרס וקוראים לרון, אבל קוראים לך רון. ירוחם, ירוחם, בננה. טרופ דה באסה, אני אסלוט מאוד אוהב לחרבן בתוכם, אני מחרבב את הקקי שבפנים, אני גונב וכל זה כואב לי באוזן. יש לי קקי חסר מוסר, זה דבר נורא אמרתי לשר, כי הקקי שלי כבר לא מוזר, הוא כבר קקי גדול וקוראים לו בר כוכבה. פא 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 בר לא משנה מה את אומרת, לא משנה מה את חושבת, מציע שתקשיבי, למרות שאת לא חייבת לי כלום. צלמי אותו, אוכל את כל הבננה, רון תאכל הכל. אל תפסיק לאכול את הבננה, תאכל גם את הקליפה. תן ביס לקליפה. תן, תחוף הכל בפה, תילץ. תחוף בפה, תילץ. נו, נו. טוב, זהו. קאט.